שבת דף נ"ז עמוד ב', שורה שלישית מלמעלה. ראינו את המשנה בתחילת הפרק, שאסור לאישה לצאת עם חוטי שיער, חוטי פשתן, חוטי צמר, כיוון שהיא צריכה להוריד את זה בטבילה, ואם יהיה לה טבילת מצווה בשבת, היא תבוא לטלטל את זה אחרי הטבילה, לכן חז"ל אסרו לצאת עם זה לשוסו רבים. ואגב זה, הבאנו משנה במקבועס, מה זה חציצה באדם, איזה חוטי צמר, פשתן, ומחלוקת של רבי דוד הנקמה. רש"י בסוכה אומר שכאשר הגמורה מזכירה איזשהו עניין של טיירס, כיוון שאין לנו גמורה על סדר טיירס, ממילא לכן דרך השס להעריך כמה שיותר בעניונים של טיירס, כיוון שבסך הכל יש בזה הרבה עניינים מה לחדש, ולכן איפה שאפשר אז מכניסים ענייני טיירס, ולכן כאן אנחנו נכנסים למשנה במקבועס שהבאנו בעמוד א'. רבי יהודה אומר של צמר ושל שיער אין חוצצים פני שהמים באים בהם. המשנה שהבאנו בעמוד א' אמרה, ואילו חוצצים באדם? חוטי צמר וחוטי פשתן והרצועות שבראשי הבנות. רבי יהודה אומר של צמר ושל שיער אין חוצצים מפני שהמים באים בהם. אז רבי יהודה חולק על צמר, שתנקה מאמר שזה חציצה, אומר רבי יהודה זה לא חציצה, והוא מוסיף גם את של שיער שזה לא חציצה. אומר רבי יוסף אומר רבי יהודה מר שמואל הלכה כרבי יהודה בחוטי שיער, מה שהוא אמר שאם לוקחים חוטי שיער וקולעים את השיער עצמו של האישה יחד עם זה, זה לא חציצה במקווה, זה הלכה כדבריו. אומר לאביי, הלכה מכלל דפליגה, כשאתה אומר לי הלכה כדבריו, משמע שיש מי שחולק עליו. מי חולק על רבי יהודה? הרי תנקמה לא דיבר כלל על חוטי שיער. וכי תאימה, אילב דשמי מתנקמה דאירה בחוטי שיער, אי ונמי לא אהב ומיירה. זאת אומרת, רבי יהודה חוזר על דברי תנקמה, והוא אומר חוטי צמר שתנקמה כתבו לידיה שזה חציצה, זה לא חציצה. ועל חוטי שיער זה לא חציצה. כנראה שהוא שמע שתנקמה דיבר גם על חוטי שיער, ולמרות שהמשנה לא כתבה את זה במפורש, הוא ידע שכך סוברר תנקמה, ולכן הוא אומר חוטי שיער זה לא חציצה. אם תאמר שלכן אני צריך לפסוק הלכה כרבי יהודה, כי בהכרח תנקמה חולק עליו. וכי תאימה, אילב דשמי מתנקמה דאירי בחוטי שיער, אם לא שרבי יהודה היה שומע שתנקמה סובר לגבי חוטי שיער שזה חציצה, אי ונמי לא אהב ומיירי, הוא גם לא היה מדבר על זה, מה העניין שלו להגיד על משהו שזה לא חציצה, אם גם תנקמה לא הזכיר את זה, בהכרח שהוא שמע שזה כן חציצה, ולכן הוא חולק. ודילמה, כשם כה אמר לו, זה לא בהכרח, ייתכן שמה שרבי יהודה הזכיר חוטי שיער, הוא בא לומר לתנקמה, כי איך ידמו ידיתו לי בחוטי שיער, או ידו לי נמי בחוטי צמר, כמו שאתם לא חולקים בחוטי שיער, שלא הזכרתם את זה בתור הדברים שהם חציצה, לאישה, כך גם תודו לי לגבי חוטי צמר, ולמה אתם חולקים ואומרים שחוטי צמר זה חציצה? זה ודאי לא חציצה. אז אם כן, אין הכרח ממה שרבי יהודה הזכיר חוטי שיער, שתנקמה חולק עליו ואומר שזה כן חציצה. אז אם כן, חוזר הקושייה של אביי, למה אתה צריך לומר, רבי יוסף בשם שמואל אומר, הלכה, כי רבי יהודה בחוטי שיער, מי חולק עליך? וכעת הגמרא מביאה עוד כמה אסמכתס לכך, שתנקמה לא חולקים על רבי יהודה, והם גם סוברים שחוטי שיער זה לא חציצה. איתמר אומר נחמן אומר שמואל, מודים חכמים לרבי יהודה בחוטי שיער? הנה לעדיה ששמואל אומר שגם חכמים מודים בחוטי שיער שזה לא חציצה. תני נמי יוכי, חוטי צמר חוצצים, חוטי שיער אין חוצצים. רבי יהודה של צמר של שיער אין חוצצים. אז לעדיה שלמרות שתנקמה סובר, כותב לעדיה שבברייתא שחוטי שיער זה לא חציצה, רבי יהודה חוזר ואומר שגם צמר וגם שיער זה לא חציצה. אומר רב נחמן בר יצחוק, מתניסי נמי דייקה, יש לנו ראיה למה שאנחנו אומרים כעת, שתנקמה לא חולק על חוטי שיער, מהמשנה לקמה מדף סמר ד', דקטון יוצאה אישה בחוטי שיער, בין משלה, בין משל חברתה. מני, אילי מרבי יהודה, אפילו לחוטי צמר נמי. רבי יהודה סובר שאפילו בצמר שתנקמה אמר שזה חציצה, הוא סובר שזה לא חציצה, וממילא מותר לצאת עם זה בשבת. אלו לאו רבונוני, ושמע מינו בחוטי שיער לא הפליגי, שמע מינו. בהכרח שהמשנה היה ליבד רבונון, ולכן כתוב שבחוטי שיער מותר לצאת בשוסרה, מכיוון זה לא חציצה. ולכן מוזכר דווקא על חוטי שיער שיכולה לצאת ולא על חוטי צמר, כי זה בשיטת הנקמה. אז אם כן, ודאי שתנקמה לא חולק על חוטי שיער, כפי שראינו לעדיה בברייסה ומדויק כך מהמשנה לקמן, ואין צורך אם כך לדברי שמואל שאמר הלכה כרבי יהודה בחוטי שיער, כיוון שאין מי שחולק עליו. וכעת הגמרא תחזור לדברי המשנה שלנו בנ"ז עמוד א'. ראינו שישנם תכשיטים שאסור לצאת בהם מחשש שהיא תוריד אותם להראות לחברותיה והיא תבוא לטלטל אותם ד' אמות. לא בתוטפת. מה היא תוטפת? אומר רבי יוסף חומרתא דקטיפתא, איזשהו קשר שהיו לובשים שהוא היה נגד עין הרע. אמר לאביי ותאה וכקמיע מומחה ותשתורי. מדוע אסור לצאת בזה? הרי ראינו לקמן שבקמיע שאינו מן המומחה, דהיינו שהוא לא הוכיח את עצמו שהוא מרפא, אסור לצאת. אבל
אם זה מן המומחה, מותר לצאת עם זה. אז למה כאן, שזה היה ידוע כסגולה ידועה נגד עין הרע, אסור לה לצאת בזה? אלא הוא מעביד למשמי דאבי אפוזיאנו. מדובר פה על תכשיט שנקרא אפוזיאנו, והגמרא תפרש מה זה. תנינה מיוחי, יש לנו ברייסה גם שמוכיחה כדברי אביי, יוצא אישה בסבכה מוזאבת, מותר לה לצאת בסבכה שזה הכיסוי של ראשה, כיוון שאם היא תשלוף את זה, היא הרי מגלה את ראשה, והיא לא תעשה את זה בשביל סורה. ואם גם אם יש על זה משובץ זהב, היא לא תראה את זה ולא תוריד את זה מראשה, ובתוטפת בסרבטין הקבועים בה, מותר לצאת גם בתכשיטים שתפורים בה, כפי שראינו במשנה, שכל האיסור דווקא כשאינם תפורים, אבל אם הם תפורים, כמו שהיא לא תוריד את הסבכה, את הכיסוי ראש, היא גם לא תוריד את התכשיטים שהם תפורים בה, כי היא צריכה להוריד את הכל יחד. איזו תוטפת ואיזו סרבטין? ממשיכה הגמרא, ומה זה התכשיטים האלה? אומר הבבואו, תוטפת המוקפת לה מאוזן לאוזן. זה איזשהו תכשיט שמקיף מאוזן לאוזן. סרביטין המגיעים לעד לחייה. זה איזשהו זהב, אבנים טובות, שהיו יורדים ותלויים לה מהכיסוי ראש על הלחיי. אומר הבונה, עניות עושים אותן של מיני צבעונים, עשירות עושים אותן של כסף של זהב. היה אפשרות לעשות את התכשיט הזה מחוטים צבעוניים, שזה אנשים בלי אמצעי כסף, לא עשירים, אלא עניות, היו עושים את זה, אבל עשירות היו עושות את זה מכסף וזהב, ולמעשה אסור לצאת בשניהם, כיוון שכל אחד בדרגה שלה, תבוא להראות את זה לחברותיה. ממשיכה הגמרא על המשך המשנה, ולא בקובול. ראינו שאסור לצאת בקובול, ועל זה הגמרא, המשנה אמרה, לרשות סורבים, אבל החצר מותר. אומר רבי ינאי, קבול זה איני יודע מהו. אני מסתפק, מה פירוש המשנה קבול? היא קו לדאב דתנן, אפשר לפרש שזה חוזר על הקו לדאב דדיינו, איזשהו סימון שהעבדים היו הולכים עם הדבר הזה על החליפה שלהם, על הבגד שלהם, כדי שידעו שהם עבדים. אז האם מדובר על הסימון הזה, ואיך זה נכנס פה למשנה, אומר הספסמס, כיוון שאנחנו עוסקים כאן בתכשיטי נשים, ממילא מביאים גם דבר שהשפחה הולכת עם זה, אז אומרים שלא תצא עם זה לרשות סורבים, אבל כיפה של צמר שפיר דומי, אבל לגבי הכיסוי הזה שנמצא תחת הכיסוי ראש הרגיל, כמו שאמרנו שדומה לכובע ים שאוסף את השיער, בזה יהיה מותר לצאת, כי אין חשש שהיא תוריד את זה ותשלוף את זה מתחת לכיסוי ראש, או ידיל מכיפה של צמר תננו, שנאמר שלא, המשנה הוא כאן שאסרה לצאת לרשות סורבים, עם כבול, מדובר על הכיפה הזאת של צמר שנמצאת תחת הכיסוי ראש, ואת זה גם כן היא אוסרת, ואז אם כן נאמר שכל שכן קו לדעבדה, כל שכן שיעשו את הסימן של העבדים שבקלות אפשר לשלוף את זה, והגמרא לקמן תבהר מה החשש בסימון של העבדים. אומר רבי אבוהו מסתברא כמאן דאמר כיפה של צמר תנן. והספסמס כאן מבאר למה, איך מסתבר שמדובר בכיפה של צמר, כיוון שאנחנו עוסקים כאן בכל אופן בתכשיטי נשים, ולא מסתבר שהכנסנו פתאום דבר שרק נהוג אצל שפחות, אז ההסתברות היא שזה חוזר על כיפה של צמר, ואם אפשר לפרש את קבלה על כיפה של צמר, אז זה מסתבר יותר. ואז אם כן יצא, כל שכן שאסור בסימן של עבדים. ותנינה מיוחי, יש לנו גם ברייסה שמשמע כך, יצא אישה בכבול ובאיסטמה לחוצר. גמרא תסביר מה זה איסטמה, אבל כתוב שהיא יכולה לצאת עם כבול לחצר, כפי שראינו כאן, שעם כבול אסור דווקא לרשות הרבים, אבל לחצר התירו. רב שמעון בן אלעזר אומר, אף בכבול לרשות הרבים. כלל אמר רב שמעון בן אלעזר, כל שהוא למטה מן הסבכה יוצאים בו, כל שהוא למעלה מן הסבכה אין יוצאים בו. אומר רב שמעון בן אלעזר, זה חשש רחוק, שהיא תבוא להוריד את הסבכה הזאת שנמצאת תחת הכיסוי ראש, ותשלוף את זה מבפנים כדי להראות אותה לחברותיה. ולכן אין חשש ומותר לצאת אפילו לרשות סורבים. מבארת הגמרא כעת מה שראינו שם בברייסה, כבול ואיסטמה. מהי איסטמה? אומר בבואו ביזיוני. מהי ביזיוני? אומר הבאי, אומר רב, קליה פרוחי. התרגום של קליה פרוחי זה מונע את הפורח. דהיינו, יש שערות שהן פורחות ומבצבצות למרות הכיסוי ראש, היו לוקחים כמין מצנפת ועונדים סביב הכיסוי ראש, ובכך זה היה מונע את הגילוי של השערות שמבצבצות תחת הכיסוי ראש. ובזה אנחנו אומרים שאסור לצאת עם לרשות סורבים, שמא היא תשלוף אותם, כיוון שהיא לא מגלה בעצם את שערותיה, זה רק בא למנוע את הבצבוץ של השיער המעט שנמצא ומבצבץ. תונו רבונו, ג' דברים נאמרו באיסטמה. ישנם שלוש הלכות שנאמרו בעניין הזה של איסטמה. אין בה משום כליים ואינה מתאמה בנגעים. ולמה? כיוון שזה לא היה עשוי על ידי תביעה, זה לא תבוי, ולכן, כיוון שזה עשוי מלבד, דהיינו יש עוד צורה איך לעשות בגד, על ידי שדוחסים שעריות של בד יחד, ואז זה נהיה כמין בגד, וזה היה הצורה שהיו עושים את האיסטמה הזאת. אז ממילא, כיוון שבכליים נאמר דווקא שעטנז, תבוי, וגם בנגעים כתוב דווקא דבר שהוא תבוי, אז לכן בזה אין את ההלכות, לא של נגעים ולא של כליים.
ואין יוצאים בה לרשות סורבים. כפי שראינו כעת, אסור לצאת עם לרשות סורבים שאם היית לטלטל אותו. משום רב שמעון אמרו, אף אין בה משום מטרות קלות. למרות שבחורבן הבית גזרו שקלות לא ייצאו עם מטרות, זה כאין אתרה ולא גזרו על זה, ולכן מותר לקלה לצאת עם הבזיוינה הזאת, עם האיסטמה הזאת, כיוון שעל זה לא נכלל בגזירה. אז אם כן, היה לנו כאן לגבי רבי יהודה שאמר, חוטי שיער זה לא חציצה, אז שמואל אמר, הלכה כרב יהודה, אמרנו והוכחנו שאין צורך לומר הלכה כרב יהודה, כיוון שגם תנקם במודה לכך, גם בברייסה, גם דייקנו במשנה לקמון, ולכולי עלמה, חוטי שיער זה לא חציצה, וכיוון שלא חציצה, מותר לצאת עם זה לרשות סורבים. תוטפת, רצינו לומר שזה נגד עין הרע, מסקנה שזה תוטפת וסרביטין, זה מין דברים שיורדים מהכיסוי ראש, או שזה תפור ואז מותר לצאת עם זה לרשות סורבים, או שזה לא תפור ואז אסור. כבול, רבי ינאי הסתפק, האם זה סימן של עבדים, או שזה כיפה של צמר שתחת הכיסוי ראש, ומסקנה שזה כיפה של צמר, ואם כן, זה אסור לרשות סורבים, אז כל שכן סימן של עבדים שאסור. הבאנו שאיסטמה בברייסה כתוב שאסור, ומה זה? זה המצנפת שנמצא תחת כיסוי הראש, ונאמר בהם עוד שלוש הלכות, עוד שני הלכות חוץ מזה, שאין בזה משום כליים ומשום נגעים, כיוון שזה לא תבוי, וגם לא יוצאים מזה לרשות סורבים, וגם שמעון מוסיף שגם אין בזה משום מטרות קלות, לא גזרו על זה בכלל, הגזרה שגזרו בזמן חורבן הבית, שכלה לא תצא עם התרות.